נספר לסיום, סיפור של יהודי, הוא היה פה בזה, היום הוא עבר, התרחק קצת מחולון, אבל הוא היה לפני, הגיע לפני 6 שנים לשיעור פה, וככה כמה חודשים הוא בא, וניכר בו מאיפה הוא הגיע, קוקו, עגילים, שרשראות, ברור שם כל התפורה הגיע. אחרי 3-4 חודשים שהוא הגיע לשיעור, אמר לי יום אחד שהוא רוצה לדבר איתי. אמרתי לו, בשמחה, יש לנו בתחנת דלק, בתחנת היובל, איזה לילה אחד, סיפר לי את כל הסיפור שלו. הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך איך הגעתי בכלל לשיעור. הוא אומר, ראש השנה האחרון, זה היה לפני, שדיברנו, זה היה לפני פסח, מיד אחרי פסח זה היה. הוא אומר לי, ראש השנה האחרון, לפני 50 שנה, הייתי במסיבה בגרמניה, מסיבת טבע בגרמניה, מסיבה מוצלחת. גם היו שם 70,000 איש, אני אמרתי לו, כנראה זה סודות, זה כנגד 70 מומות, כל אומה שלך איזה 1,000 איש, אז למצוא שם מיליון יהודים ישראלים היה קשה במסיבה הזאת. והוא אומר, בראש השנה, ברחבת הריקודים, אומר 3:30 לפנות בוקר, פתאום הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. תוך כדי הריקודים הוא חושב על הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, טוב, מה הבעיה? אפשר לרקוד ולחשוב על הקדוש ברוך הוא. אחרי כמה דקות הוא אומר לי, אני ראיתי שזה מפריע לי, זה לא הסתדר לי. הוא אפילו לא יודע למה, זה לא הסתדר לו. אז אתם יודעים איפה זה מסיבות טבע. רבנו כבר תיקן את המסיבות טבע. כשרבנו אמר, טוב לאדם ללכת ליערות, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא כבר תיקן את כל המסיבות טבע. אז הוא היה ביער, אז הוא הלך הצידה, היה לו שם את הרכב, נכנס לרכב, התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אמרתי, אני אדבר קצת ואחזור. עיקר התיקון של ראש השנה, זה הריקודים במסיבה, זה ההשגה. הוא אומר, הרגשתי שפתאום אני לא רוצה להישאר שם. אז 5 לפנות בוקר הגיעו זוג חברים שלו, הוא אמר להם, אני חוזר אל הבית שלי. הבית שלו אז היה באמסטרדם. אני חוזר לאמסטרדם. אז הם אמרו לו, טוב, אתה יודע מה? בסדר, חברים, לא נעזור אותך, נחזור איתך גם, כן? עוד יום מסיבה, לא נורא להפסיד זה. אולי, אם עושים תשובה, אז מתקנים את זה שהפסידו את היום הזה. זה היום השני של ראש השנה, אז צריך להיות במסיבה, אבל הם ויתרו. עכשיו, ככה סיפור, יש פה כמה שמכירים את הסיפור הזה. היהודי הזה, הם ישבו, והם הכינו כוס קפה, הם הכניסו את מה שהם היו צריכים לתוך הרכב, הכינו כוס קפה. הגיעה לשם בחורה גויה, גרמניה, שהוא לא הכיר אותה, אבל היא הכירה את שתי חברים שלו, והיא ישבה איתם כמה דקות, דיברה איתם, ולפני שהיא הלכה, היא אמרה לו, שהיא לא מכירה אותו, היא אמרה לו, אני רוצה לתת לך מתנה. היא נתנה לו שקית, ובתוך השקית היה ספר. עכשיו הם היו מאוד טרודים, וזה, שם את זה באוטו ונסעו לאמסטרדם. למחרת, הוא סידר את הרכב, פירק את כל הציוד ברכב, הכניס את זה לתוך הבית, והוא אומר, מה שמפעס אותי ואת החברים שלי, עוד 10 ימים, נשים לב, אם זה ראש השנה עוד 10 ימים, זה הכוונה ליום כיפור, יש מסיבה יותר גדולה בספרד. תשימו לב איך זה העליות הרוחניות, ממסיבה למסיבה. זה מתחילים בגרמניה, עולים לספרד. הוא אמר לי, זה מסיבה הרבה יותר גדולה. אמרתי לו, ברור, כי צריך את ההכנה של ראש השנה ליום הכיפורים. זה כתוב בכל הספרים הקדושים, עשיתם הכנה. אומר ככה, מספר לי, הוא מברג את הרכב, הוא מוציא, ואז הוא מסתכל בעצם בספר, הוא היה בבית, הוא מסתכל בספר, איזה ספר זה היה? סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. שימו לב, ראש השנה, בחורה גרמניה, גויה, נותנת ליהודי במסיבה ספר של זה. הוא אומר, אני בקושי הבנתי, הוא שמע על רבי נחמן. בזכות המסיבות, כי הוא היה בטבע, ומי שבטבע שומע מרבנו, אז הוא, בסדר, הוא שם את זה בצד, הוא לא ייחס לזה חשיבות גדולה. אומר, באותו שבוע, לפני המסיבה, יצא, פתאום אומר, הרגשתי התעוררות שאני רוצה ללכת להתפלל בבית כנסת של חב"ד, באמסטרדם. אומר, הגעתי לשם, התחלתי להתפלל איתם, הרגשתי נעים. לערב, לפני יום כיפור, פתאום היה לי איזה ספק, איפה אני צריך לעשות יום כיפור? בבית כנסת של חב"ד? או במסיבה באמסטרדם? הוא אומר, החלטתי שאני נשאר בבית כנסת של חב"ד. עשה יום כיפור בחב"ד באמסטרדם. הוא אומר, הרגשתי כזה נועם, כזה רגיעה. הוא אמר לי, תשמע, זה יותר טוב, זה היה יותר טוב אפילו מהמסיבה, היום כיפור בזה. נשאר גם בסוכות, אחרי סוכות חזר לארץ וחזר בתשובה. ברוך השם, היום הוא אברך עם אבא למשפחה כבר. הרבה פעמים אני נזכר את זה איתו ביחד ואנחנו צוחקים, ראש השנה אחרי זה,
משה רבנו אמר, פולטים, פולטים, איפה היה בראש השנה אחרי זה? נוסע איתנו לאומן. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.